אחת הסיבות העיקריות שאנחנו מפחדים זה בגלל שלא קיבלנו. אחת הסיבות שאנחנו לא מתפללים כי התפללנו כמה פעמים ולא קיבלנו. כמה פעמים בן אדם מתפלל ולא מקבל. וכתוצאה מכך הוא מגיע למסקנה שהשם לא אוהב אותו. או שהשם לא מחכה לתפילות שלו, שהתפילות שלו אין להם השפעה. זה אחד הדברים הכי הכי חודרים לנו לנשמה. בן אדם לא בוטח בהשם יתברך ולא שמח בחלקו, כי הוא מפחד שיקרה לו דברים רעים כמו שהוא ראה אצל החבר שלו, או שהוא בעצמו חווה בחיים שלו. איך אחרי הכאב גב אני יודע שהשם אוהב אותי? אישה לא עליכם שהתגרשה, והכירושים היו כואבים. איך אני יכול לעמוד מולה עכשיו ולהגיד לה, השם אוהב אותך? מי שיבין את הנקודה הזו, אחים יקרים, הוא יהיה מאושר כל החיים שלו. אבל זו נקודה אמיתית. קודם כל, גם אם אני, הקטן, לא יודע להסביר לכם את זה, אתם צריכים לקום ולצעוק ולהגיד, מי שברא אותי לעולם לא יפגע בי. לא ייתכן שבורא יפגע. ראיתם פעם יצרן שמנסה לשבור את הרכב שהוא מייצר? איזה יצרן בעולם ברדה בן אנוש, בורא כלי ואחרי זה מתחיל לשבור אותו? אין כזה דבר, זה לא הגיוני, בטח על בורא עולם שהוא הרבה יותר חכם מבני אדם. הייתכן שבורא עולם יברא אותך על מנת להרע עליך? חס ושלום מלהגיד כזה דבר, השכל דוחה את זה מיד. לא ייתכן בעולם שבורא עולם יברא אותך כדי להזיק לך. אז למה כואב? למה כואב? לצערנו הרב יש אנשים שמרגישים שבורא עולם יושב למעלה. אוי לא אותה בושה שכך אנחנו חושבים על אבא שבשמיים. בורא עולם יושב למעלה ומחפש לתת לך סתירות. בן אדם קם בבוקר אומר, יואו, עוד פעם כפרת אבונות. איחר לי האוטובוס, כפרת אבונות. מה נראה לך? אז זאת נקראת אמונה שבורא עולם יושב למעלה מחכה לתת לך סתירות? זה נקרא אמונה, ככה אתה מאמין בבורא עולם? השם ירחם, איך הגענו להבנה כזו? שבורא עולם יושב למעלה, וכל מה שיש לו לעשות, זה יודלה. בום, נעשה לך רגל. זה מה שהוא רוצה בורא עולם. אז למה כואב לנו לפעמים, אחים יקרים? נגיד לכם דבר מאוד פשוט, אחים יקרים, מאוד פשוט. הקרבה הגדולה ביותר לבורא עולם, המתנה הגדולה ביותר, שנפתח לך הערה הגדולה בתוך הלב שלך, בתוך המוח שלך, שאתה מרגיש את הרגשות, שכל הגוף שלך מצטמרר מרוב תענוג, זה כשאתה קרוב לבורא עולם. ולפעמים עשינו מעשים רעים, שהמעשים הרעים האלה סך הכל מרחיקים בינינו לבינו. אתה מנסה להתפלל, לא הולך לך, אתה מנסה לאהוב אותו, לא הולך לך, אתה מרגיש רחוק. יש כביכול בזכוכית הזו, המקובלים מסברים שזה אור אינסוף מאיר לך בנשמה, אבל לפעמים הזכוכית מלוכלכת. הנשמה התלכלכה בגלל שחס ושלום ראינו דברים לא טובים, עשינו דברים לא טובים, חס ושלום, כל מיני דברים שבן אדם עושה במהלך החיים שלו. הנשמה שלו לא יכולה לקבל את האור האלאי, מה עושה בורא עולם? מנקה אותה קצת. מנקה לך את הנשמה כדי לקבל את האור אינסוף של בורא עולם. זאת אומרת, בא לך כאב גב יהודי יקר, בורא עולם רוצה להרים אותך למעלה, הוא לא רוצה לעולם להוריד אותך למטה, הוא רוצה להרים אותך למעלה, הוא מביא לך כאב גב, כשזה יהיה המדרגה לעלות אותך למעלה.